עסק של 50 שנה, עברנו המון, יש לנו ניסיון. דבר שני, אנחנו לא רק סתם חנות תכשיטים, אנחנו גם קונים זהב, מייצרים זהב, עושים עבודות מיוחדות, עושים עבודות בעיצוב אישי. אתם יכולים להביא את הזהב שלכם ולזכות אתכם. מעבר לזה, אנחנו נותנים גם אופציה של קנייה ומחירה של זהב. זאת אומרת, הלקוח יכול להביא את התכשיט הישן ולקבל בתמורה תכשיט חדש. אם אתם רוצים לבדוק את שווי התכשיט שלכם, יש לנו ציוד משוכלל שבודק מה דרגת התואר של הזהב, כמה הזהב שווה, מה המשקל של הזהב, ובסופו של דבר, כמה התכשיט שלכם עולה באמת. יש לנו מאגר עצום של טבעות ותכשיטים לכל אירוע. יש לנו צמידים, שעונים. אנחנו יכולים להתאים את התכשיט המושלם לאופי של הלקוח, ואנחנו מתאימים את התכשיט לחזון ולאופי של הלקוח. בקיצור, תגיעו לקניון לב העמק שבמגדל העמק, תכשיטי קלוד, ואנחנו נדאג לכם.